אין נגיעות חוץ מחיבוקים. חמוד, טיפה של רוק שתעבור ביניכם שהיא לא יריקה, אתה לא תהיה במינוס של כסף, אלא במינוס של איברים. למה איבר אני אוציא לך ואני אתחיל עם איבר דור העתיד אם אתה מבין למה אני מתכוונת. אני מדבר ברצינות, כי אם יקרה איזשהו נס, והוא יצליח, הוא לא יעזוב אותך אף פעם. ובסוף את תביני מה זה להיות עם מישהו שלא באמת אוהב אותך ובוגד בך, אבל אז זה כבר יהיה מאוחר מדי. הוא נוכל. ומה? הלוותה לו 100,000 שקל, וכשביקשה חזרה ברח לה עם הכסף. תגידי, את אמיתית? כן. ומה, לא קרה כלום? סתם כשהיא ביקשה את הכסף חזרה אז הוא ברח? היא התמצקה עם מישהו אחר. אז מה את רוצה? הוא נפגע. אז שיפרד ממנה, אבל יחזיר את הכסף. הוא משחק אותה גבר ומנהל, אבל לא יודע לעמוד במילה שלו. אבל בואי, היא בגדה בו. לא בגדה בו. היה איזה מישהו במסיבה שקפץ עליה, ולא הפסיקה להגיד, והוא ראה אותם. אז מה יהיה שמה? שלי אליי. מה קורה, אחי? מה רצית שנדבר? בוא רגע, בוא. מה? שב רגע, שב. תשב גם? נשתדל. מה זאת אומרת? כלום, שב, נו. אני לא אשב אם אתה לא תשב. אני אשב, אתה כבר... מה? יושב, אחי, תירגע, הכל טוב. כל 10. אז על מה רצית שנדבר? רוצה לשאול אותך שאלה, ותענה לי בכנות. דבר. לא אמרת שאתה לא תהיה יותר בזוגיות אחרי הזוגיות האחרונה שלך? אמרתי את זה כי הייתי נורא פגוע ממנה. מה עשתה לך? היא בגדה בי. ותפסת אותה על חם? כן. איפה זה היה? זה היה במועדון והיא התנשקה עם מישהו, לא הבנתי, יאיר, מה אתה רוצה עכשיו? רוצה להיות בטוח שאתה לא עובד על מאי. אז אתה יכול להיות בטוח. לא עובד עליה, מאוהב בה. רגע, אבל בגלל נשיקה, נפרדת ממנה? כן. היא נשקה אותו, יכול להיות שהוא נשק אותה, ופשוט לא היה לה זמן ללכת אחורה, ובדיוק ראית. יאיר, חמוד. זה היה, נגמר, וזהו. מה אתה רוצה? אני לא אחזור לזה אתה חותר. יש מצב שתביא לי מים? למה, אתה לא יכול ללכת להביא לבד? כואבת לי הרגל. סבבה, אני אביא לך, הכל טוב. בבקשה. תודה רבה לך. לבריאות. אז על מה רצית לדבר? זהו, עכשיו אני רגוע. אני סומך עליך בעיניים עצומות. הסתלבט עליי? לא, הכל טוב. פשוט צריך לזוז, להיפגש בשמחות. הייתי אומר לך לצאת, אבל אהובתך עוד שנייה מגיעה ואני לא רוצה שתתגעגעו יותר מדי, אז היא כולה שלך. בן אדם הזיה. זה יעד. בן זבל הזה, אם הוא לא יצליח, שרה נסחוב לו. גם זה נחמד. אבל אין לי כוח לכל הקפונקה, בננלוטי. גם סבבה. אין, כל האמריקאנס האלה. טוב, נראה מה נעשה. נו, מה חדש?
הכל בסדר. אז אני יכולה רוז? כן. יופי, חסר לך שלא. יאלוש, נדבר. מה העניינים? בסדר, חיים שלי, מה איתך? בסדר. תקשיבי, אני רוצה שנדבר על משהו. בואי, שבי רגע. אני חושב שאנחנו צריכים להיות קצת יותר זהירים עם יאיר. מה זאת אומרת? שנמעיט באהבה לידו. בינתיים אתה ממעיט באהבה גם איתי. מה זאת אומרת? שאפילו עוד לא התנשקנו. אז מה אם לא התנשקנו? העיקר שאנחנו ביחד. לא אמורים להתנשק? תגיד, את רצינית? מה, כבר חצי שנה שאני רוצה לנשק אותך. לך על זה. אני חייב ללכת. מה קורה? היי, מה קורה? אני רוצה לדבר איתך על משהו. מלך. מה זה קשור? אני רוצה להיות איתך פתוח. תראי, יש מצב שאלעד קצת צדק. בקשר למה? בקשר לזה שיש לי רגשות אלייך. אני מתנצל מראש. תיזהרי ותלכי אחורה אבל מהר, כי כל הנשיקה הזאת הייתה כדי לגרום לקוף הזה לאבד את זה, את מבינה? הוא ישלם על זה. תגיד, איך אתה לא מתבייש? ככה לנצל אותה? לא הייתה לי ברירה!